בואו נדבר רגע על פחדים. פחד הוא חלק מהחיים שלנו. זהו רגש מוכר לכולם, חזק וחשוב מאוד לקיום שלנו. הפחדים מגדירים את הבחירות וההחלטות שלנו, לאן נלך, מה נעשה, איך נפעל. הם חלק מהזהות שלנו, ממי שאנחנו, האם נעשה או לא נעשה פעולה כלשהי. הם הסיפורים שעוזרים לנו לחזות את העתיד. גם אצל ילדים, פחד לא אמור להיות אויב. להפך, בזכות הפחד, הילדים לומדים ממה להיזהר, מה לעשות, במה לגעת או לא לגעת. לפעמים, כמו בלונה פארק, הפחד אפילו יכול להיות רגש מלהיב, טעם החיים. אבל מה קורה כשהפחד משבש לילדים את החיים? הם לא מצליחים לישון, וכשהם ישנים, יש להם סיוטים, הם נמנעים לעשות פעילויות רגילות שילדים אחרים עושים. מה שפוגע להם בחיי החברה, שלא ידבר על הכאב הרגשי שהם חווים, ואנחנו חווים איתם. הם מפחדים מפורצים שיגיעו מהחלון, ממפלצות. אנו חסרי אונים לעומת מבול החרדות שלהם. וזה מביא אותנו לשאלה הבאה. מה ההבדל בין פחדים לחרדות, ומה ניתן לעשות בעניין? לצורך כך נשאל שאלה בסיסית הרבה יותר. מה זה פחד? בהגדרה, פחד. הינו מצב של עוררות רגשית כתוצאה מתפיסת סיטואציה כלשהי כמאיימת או אף מסכנת. במילים אחרות, תחשבו שיש איזשהו מצב כלשהו שאכן מתרחש. המצב הזה נתפס על ידי החושים שלנו, בדרך כלל חוש הראייה או השמיעה, לפעמים גם חוש המישוש. החושים האלה מעבירים את המידע אל הגוף. הגוף מגיב בהתאם, והתגובות הללו מגיעים אל המוח שלנו, והמוח הזה מתרגם את זה לפחד. למה הכוונה כשאנחנו אומרים שהגוף מגיב? הכוונה לתחושות גופניות, כגון נשימה מואצת, פעימות לב מוגברות, הזעה, אור ברווז, פרפרים בבטן, התכווצות השרירים, קיבוץ בכלי הדם. לפעמים אנחנו מרגישים חלק מהתגובות הללו. לפעמים אנחנו חשים ברובן או אפילו בכולן. האלמנט הגופני גורם לנו להרגיש את החלק הרגשי של פחד, אימה, וזה מביא אותנו לחלק ההתנהגותי, שמחולק לשתי תגובות. תגובת הילחם או ברח, fight or flight, שבה אנו נרתעים, בורחים או מגיבים בתוקפנות כלפי איום. התגובה השנייה היא קיפאון, שבה האדם לא מסוגל להגיב או להזוז במקומו. עם פחד. היא ציפייה שמשהו יקרה כשהסכנה ברורה וספציפית. חרדה היא פחד שהוא מעורפל, תחושה כללית שמשהו רע עומד לקרות, גם אם אין באמת סכנה. לגבי פוביות, נדבר על כך בסרטון אחר. עכשיו שאנחנו יודעים את כל זה, נשאלת השאלה, איך נעזור לילדים? חשוב לזכור שפחדים הם חלק טבעי מהילדות. רוב הפחדים מאפיינים מאוד את הילדים בהתאם לרמת הגיל שלהם. אם נסתכל למשל על תינוקות, נגלה שרוב הפחדים שלהם קשורים לעולם החושים שלהם. נבלים מרעש חזק, מגע לא נעים, כאב, וכשהם גודלים מעט, הם מתחילים לזהות פרצופים ולהבדיל בין זרים לבין הוריהם, מה שגורם להם לפתח את הפחד הידוע כחרדת נטישה. כשהם גודלים, בערך בגיל 8, החשיבה שלהם מופשטת הרבה יותר, ואז הם חושבים יותר על שדים ומפלצות, זרים, חלומות רעים, חושך. וכשהם גודלים, הפחד שלהם הוא מציאותי יותר. למשל פחד לפגיע בגוף, פחד מכעס המורה, פחד ממבחן או פחד ממוות. פחדים התפתחותיים הם גם פחדים שנעלמים עם הזמן. אך אם הפחד עדיין משתק ומפריע, אנחנו יכולים להשתמש בכמה טכניקות. למשל להזכיר להם שפחד הוא למעשה סיפור. וכמו כל סיפור, בידיהם הכוח לשנות אותו, להפוך אותו למעניין יותר, אולי אפילו מצחיק יותר. דברו איתם ותנו להם לבטא את הפחד, לפעמים גם לא בדיבור, לפעמים בציור או בכתיבה. ערבו איש מקצוע שיוכל להדריך אתכם ואת הילדים מה לעשות ואיך להתמודד, והשתמשו בידע שראיתם בסרטון להוכיח להם שלפעמים החושים שלהם מתאים אותם. בואו נעשה רגע את הניסוי הבא. הביטו על ה-X שבתמונת העוגן שתכף יופיע עד שהתמונה תיעלם. התמונה תופיע בערך 30 שניות. שימו לב מה יקרה. מקדו את המבט שלכם אל ה-X
אל תסיט אותו בשום מצב. חכו עד שהכל ייעלם. זה לא היפנוזה, זה ניסוי. ושימו לב מה תכף יקרה. המשיכו להביט על ה-X עד שהוא ייעלם בעוד מספר שניות. והופ! האם אתם שמים לב שעדיין רואים את העוגן בלבן? למרות שהוא לא קיים שם יותר? זה העיניים שלנו שמטעות אותנו. מסקנה? החושים יכולים להטעות אותנו. לא כל מה שאנו רואים אכן קיים במציאות, והמוח מטעה אותנו. הרבה מהפחדים של הילדים קשורים לחושים שלהם, והסבר והדגמה יכולים להוריד להם את סף הפחד. לעזרה נוספת, צור איתי קשר ובהצלחה.